הדרך לאשפז חולים עם קורונה ולבודד אותם היא בחדרי בידוד עם לחץ שלילי. וזה אחד החדרים אצלנו בבית החולים שנמצא במחלקה הפנימית, שתי דלתות מבואה ביניהם שמשמשת את הצוות לרכז ציוד ולהתפשט לאחר שהם יוצאים מהחדר. נכנסים לחדר, לאחר שסוגרים את הדלת הזאת, פותחים את הדלת הזאת, יש פה מערכת שמבטיחה תת לחץ בחדר כדי שאוויר לא יצא החוצה ויזהם את הפרוזדור ואת כל החולים. אנחנו רואים פה שהכנו חדר לאחד החולים שאמורים להתאשפז כאן, או נשאים יותר נכון. כמו שאתם רואים, הם אמורים לשחות כאן זמן לא קטן, בבידוד מוחלט, ולכן אנחנו מרכזים פה גם ממצאי בידור, מזון, מקרר, טיפול, ציוד הטיפול נמרץ היה וחלילה הוא יידרדר, למרות שאנחנו יודעים שכ-80% מהחולים מרגישים בעצם היטב, מצב קל, אם בכלל מרגישים משהו, מערכת שירותים ורחצה שהם מנקו, ויש פה המון טכנולוגיות של רפואה מרחוק, על מנת שבעצם נקטין ככל שניתן את המגע בין המטפלים לבין החולים. כך אנחנו נערכים, ואני מקווה שנצליח לטפל בחולים, לתת להם את הטיפול המדויק ביותר, וגם לדאוג ל-well-being שלהם. תודה.